אתגרים. בכיף לך לרכב? כן, מאוד. אני חולת הרשת נפוצה. יש לי חולשה ברגליים, ויש לי עייפות, שרירים, והרכיבה. אין ברירה, הרגליים עובדות. באופניים הפעילות מושך אותי. רכיבה עם החברים. לא רוכבים בשביל הרגל, רוכבים בשביל הקבוצה, בשביל החוויה. אולי הוא אוטיסט? אילי לא הצליח ללמוד לרכוב על אופניים, לא משנה מה עשינו, וכבר התייאשנו לגמרי ואמרנו שהוא לא הרכב על אופניים. ואז הכרנו את העמותה והכרנו את האופציה של אופני הטנדם שמאפשרת לאילי לחוות את כל מה שרכיבה על אופניים מביאה איתה. איכות חייו של אילי השתפרה לאין ארוך מאז שהוא נמצא בעמותת אתגרים.